בשנה אנחנו לא נסענו לכפר סבא לכנס תזמרות, לא הצטרפנו שם, אבל הכינו תוכנית מאוד יפה, והיום אתם תשבו רק שני חלקים מכל התוכנית. ולמה דווקא היום אני רציתי שהם יצטרפו? בגלל שצליניות, שמנגנים כינור ראשון, זה ליה שבר, כינור שלישית, נועה עזריה, כינור שני, אלמוג, אדס, אדיס, וכינור רביעית, סופי, רוחני.
הרכב